אני אגיד כמה מילים שחשבתי עליהם בדרך, וכאלה לי ספר אורות ביד. הרב כותב את השורות הבאות באורות התחייה כף ג' כשאהבה לאומית מתגברת, מתלהבת היא על תורת ישראל. לאהבה אותה בין בלימוד ובין במעשה, וחשק מתפתח מביא לידי אהבה מפעלת את הבליטה של הפרטים ובייסי הפרטים בין בתלמוד ובין בקיום המעשה. כלומר, מכיוון שקושה בריחו ורואיתה בישראל חד הוא, לא משנה באיזה דרך תגיע, אתה יכול להגיע דרך התורה לקדוש ברוך הוא, או להגיע דרך עם ישראל לקדוש ברוך הוא. זה משולש, זה דבר. וככל שאנחנו מחזקים את האהבה הלאומית, שזה מינה מודרנית להגיד אהבת ישראל למעשה, ממילא מגיעים לתורה. ואנחנו רואים מקבילה בישיותו של הרצל. הידוע הוא לא בדיוק גדל על ברכי התורה והמצוות, כמו שהיה מאוד מושרש ביהדותו, אבל ככל שהמחשבה הלאומית הלכה והתעצמה בתוכו, אנחנו רואים פה ושם עירובי תשובה שמופיעים בספריו. ביומן האישי שלו, גרגועים לקודש. למרות שלא בדיוק הוא גדל על היסודות האלו, והוא בהיותו הכוח הפורץ של תקיעת האומה בארצה, הוא היווה למשל דוגמה למה שיהיה בהמשך. והרב קוק מדבר על כך, שהאומה הישראלית שהייתה מפוזרת בין העמים ואיבדה את הזהות הלאומית שלה, ועכשיו היא שוב מוצאת את הזהות הלאומית שלה, וחוזרת לארצה, אנחנו עדים לכך שאט אט עם ישראל חוזר ובגדול לתורה ולמצוות. לפעמים זה לא כל כך מוצא חן באנשים שעדיין דוגלים בגישושים הראשונים של התחייה הלאומית. הם לא מבינים שצריכים לעלות הילוך ולכן הם מגילים ומוחים וכו' וכו', אבל אי אפשר לעצור את ההיסטוריה. אני רק רוצה לסיים את הפסקה, הרב אומר תצור הדברים האלו. לכן הלכה למעשה, זאת אומרת אם אנחנו רוצים בפועל להביא את עם ישראל לקיום מצוות, יש שחושבים שצריך להקים דוכנים להלכת תפילין או לתת שיעורי תורה, זאת לא הייתה הדרך של הרב קוק. תראו מה הוא אומר, צריך כל צדיק להגביר בעצמו בעולם את אש האהבה הלאומית בישראל. בזה בעיקר תמיד חכמים צריכים לעשות, להגביר את אש האהבה הלאומית בישראל ולהגבירה בכל מיני השפעות שבעולם. תשבור את הראש, מה מעניין אותי איך, העיקר תחדיר לתודעה של כל יהודי להתעלות לממד הלאומי. ובטוח יהיה שסוף כל סוף תבוא הכללית, אהבה כללית זו לבישול פירייה הגמור. ומהו בישול פירייה הגמור? עד כדי הולדת תולדותיה שהם המעשים, המידות והדעות של כל התורה כולה בכל מילואה וטובה. פרוגרמה לחזרה בתשובה, הגברת אש האהבה הלאומית בישראל, וזה בדיוק מה שעשה הרצל. כלומר, במילים אחרות, גדול מחזירי התשובה בדור האחרון הוא הרצל. אנשים לא מבינים מה שאני אומר. שדעו לכם שכל האנשים היום שמכונים חילוניים רחוקים מתורה ומצוות, שחיים פה בארץ ישראל, הם עדיין חיים ושייכים לעם ישראל בזכות הרצל. שלולא אחיזתם בציונות, מזמן היו נכחדים ונעלמים לחלוטין בגלות, כמו שקרה לרוב רובו של עם ישראל. הרי אנחנו העם הכי עתיק. כבר בתקופת שלמה המלך, לפי איזה חשבון של הקורבנות, אנחנו יודעים שהיו 15 מיליון יהודים בארץ ישראל. אז איפה המיליארד שצריך להיות באופן טבעי? נכון, נכון, היו פוגרומים והשמדות ורדיפות. רוב רובה של האומה נעלמה ונמסה בגלל ההתבוללות. ובקצב מסחרר במאה שנים האחרונות. אז כל היהודים שלא יחוזים איכשהו בסימנים של היהדות, אפילו בהגעה לבית כנסת ביום כיפור, הם נעלמו. אז זה היה צריך להיות גורלם של כל החילונים. והנה פלא גדול, הם פה היום בארץ ישראל, חיים וקיימים ונושמים וגאים ביהדותם, בשם ישראל יחנק. מי עשה את כל זה? הרצל. לולא הרצל, מזמן הם לא היו בתוך עם ישראל. עכשיו לא רק שהם בארץ ישראל, אולי למורת רוחם, לא משנה,
ביניהם ובני בניהם, עכשיו חוזרים בגדול למסורת, ליהדות, וחלק גדול ממש לקיום קלה כחמורה של המזרוד, וחלק גדול גם תלמידי חכמים. מי עשה את כל זה? הרצל. אז הפרוגרמה שרב קוק התווה, הרצל הוא יישם. ממש, הלכה למעשה. וזה נסיים. בכל מה שאנו רואים שישנם אנשים מתאמרים באהבת ישראל, כלומר אומרים על עצמם שהם אוהבי ישראל, וליבם רחק מהתורה, מלימודה וקיומה, לכאורה זה סתירה למה שאני אומר, ומפני שעדיין אהבתם בוסרית. בוסר זה פרי, שהוא לא בשל. כלומר, לאט לאט הפרי ילך ויתבשל יותר ויותר, ויביא לידי ביטוי בקיום תורה ומצוות. אז בראשית, נגיד, הניצנים של אהבת ישראל, לא הייתה אהבת ישראל בגלות, כל אחד יקרא לעצמו, ואחר כך התבגרנו לאהבת ישראל, לאהבת הלאום ולנכונות למסור את הנפש למען עם ישראל, ככל שהמחשבה והתודעה הזו הולכת ומשתרשת לתוך עם ישראל, ממילא זה מביא לדעת השם. אז הרצל התחיל באישיותו הפרטית בזעיר אנפין, עכשיו זה קורה לכל האומה. עכשיו במעבר הזה, זה קצת קשה לאנשים מסוימים, כמו כל מעבר. כל מעבר הוא כרוך במשבריות. כמו מעבר בילדות, בגיל הנערות, יש משבריות. אז הציונות עשתה אצלה בראשית דרכה, בביסוס, התשתיות, החומריים וכו' וכו'. ברוך השם, אנחנו שמחים, ועל זה אנחנו מברכים הלל בברכה ביום העצמאות. הגיע הזמן לעלות הילוך. וההילוך הוא בשלב מתקדם מאוד. יש כאלו שיש להם עדיין געגועים בתקופת הילדות. אז הם מוחים, עושים מרגנות ובלגן וכו', לא נורא, גם הם יצטרפו למהלך בשמחה. אנחנו חלילה לא שוללים אף אחד, לא ידח ממנו נידח, כולם יתחברו למהלך. קשה, כל שיש שינויים זה קשה, אבל אי אפשר למנוע את אור השם ואורו של משיח שהולך ומבסס והולך וגדל בזכות המחולל הגדול, שיהיה הרצל. שזרקותו תגן עלינו ועל כל מדינת ישראל, אמן. לקדם אותה לקראת מלכות ישראל. רבי חנניה, אריאל. יש רבי חנניה, רבי חנניה, יש מניין. רבי חנניה, כשהוא אומר, רצה שזרקות זרקות ישראל, ישראל מתחרות כמה נאמר, שכונה חפש אמן, שזכו יגזיר, יתגדל ויתרש, שם הבא, מהענה, לגרח, ירותה, בימים, על ישראל, על רבנן, על תלמידיון, על כל תלמידיין, תלמידיון, תעזבית, עזבית, בואי תקדיש, תדיבתך, תדיר, תדיר ובלתם, ואתה, תדיר, נעמוד, נכון, תרומה, תמנה, תכנסתה, תחייה, ערכי, מזלר, ובחי, ומחייה, ישראל, מי מועמד, עושה שלום ומועמד, ולא חבר, תסכים, תסכים,